למה אני תומך בברית הזוגיות? למה אני תומכת בברית הזוגיות? כי יותר מדי אנשים בישראל לא יכולים להתחתן. למה אני תומך בברית הזוגיות? כי גם לחברים שלי מגיע להתחתן. כי אהבה לא בוחרים. למה אני תומכת בברית הזוגיות? אם לי מותר, למה להם לא? כי אף אחד לא יגיד לנו את מי לאהוב. כולנו בני אדם. למה אני תומכת בברית הזוגיות? כי לכל אחד יש זכות לאהוב. כי לא הגיוני לנסוע לחו"ל כדי להתחתן. כי אם כבר לטוס לחו"ל אז זה בשביל ירק דבש. למה אני תומך בברית הזוגיות? כי כל בני אדם נולדו שווים. למה אני תומכת בברית הזוגיות? כי משפחה אוהבת זה הדבר הכי חשוב. כי אחד ועוד אחד זה יותר משניים. כי גם אני חולם למצוא חתן. כי אימא שלי נורא תשמח. למה אני תומכת בברית הזוגיות? כי יום אחד פשוט לא נאמין שפעם זה היה אסור. למה אני תומך בברית הזוגיות? כי זה בידיים שלנו. כן, אני הרי בן אדם נשוי והגיע הזמן שירשמו את זה. למה אני תומכת בברית הזוגיות? כי יש לנו הזדמנות היסטורית לעשות שינוי. כי סוף סוף זה אפשרי. כי הגיע הזמן. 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 כי חייבים להפסיק לפחד ולהתחיל לאהוב. שמים לב לברית הזוגיות. שמים לב לברית הזוגיות. שמים לב. לברית הזוגיות. שמים לב לברית הזוגיות. כי אהבה זאת אהבה.